אני אשאל אתכם שאלה, איך אדם יכול לקבל עליו שלחזור אותו מעשה לעולם? אתה שקרן. אתם יודעים מה הפשט? אם החרטה הייתה אמיתית, הייתה חרטה ולא חרטה, אז גם הקבלה תהיה אמיתית. אם הוא הבין להתחרט, מה זה להתחרט? אני פעם נתתי לזה דוגמה. תארו לעצמכם, רבותיי, שאדם אחד לא היה לו לשלם שכירות. והוא חייב לבעל הבית כסף, והוא לא זורק אותו מהדירה, והוא מבקש ממנו עכשיו חצי שנה מראש. הוא אין לו כוח בשבילו פה. אתה מביא לחצי שנה מראש, אם לא מחר אתה עף מפה. זה הלך, הפך את העולם, משיג הלוואה בסך 20,000 שקל, שם אותה בכיס, ויצא בשמחה רבה מהמלווה לכיוון ביתו של בעל הבית כדי לשלם. אותי הוא הולך, הוא נוסע עם האוטו שלו באמצע הדרך על הבכתו, פנצ'ר בגלגל. הוא יוצא החוצה. הוא יורד מהאוטו, מוציא את הגלגל ספר, מוציא את הג'ק, מרים את האוטו, מוציא את הגלגל, מכניס לי חדש, סוגר ברגים, מוריד את האוטו, מחזיר את הג'ק, נכנס לאוטו, נוסע. אחרי שהוא נוסע במשך כחמש דקות, הוא עושה ככה. היי! איפה הכסף? הוא שם את הכסף פה. כשהוא התכופף, הכסף התגלט והוא לא הרגיש. מה קורה לה באותם שניות? הלב שלו דופק לו פה. לא פה, פה הוא מרגיש את הדפיקות, הכל זז. אם תסתכל, תראה ג'ולה, פה זז. הוא נוסע חזרה בשיא המהירות, חוזר למקום, אבל כבר עבר שם מישהו, ומצא, שם בכיס והמשיך הלאה. זה, מה ההרגשה שלו? אני אשאל אתכם שאלה. קודם כל, צער אי אפשר לתאר. עד שהוא השיג, גם זה הלוואה. עכשיו אתה השיג עוד הלוואה, עכשיו גם זרקו אותו מהבית, עכשיו הוא מפה להחזיר לזה, ואיפה הוא יביא עוד הלוואה עכשיו? וואו! אני אשאל אתכם שאלה אחת, רק שאלה אחת. האם הבן אדם הזה, מהיום והלאה, יש סיכוי שהוא יקנה חולצה עם כיס או לא? אני לא שואל אם הוא ישים בכיס. חולצה עם כיס הוא יקנה או לא? אתם יודעים למה לא? זה בשבילו מזכרת עוון, איך הוא שהוא רצו מקבל עצבים. שם כיס, אבוק. למה לא שמתי את זה במכנסיים? זה נקרא חרטה אמיתית. הוא הבין שקודם כל פה לא שמים כסף, דבר שני הוא כל כך החמיר שהוא גם לא מוכן לראות חולצה עם כיס. רבותיי, תדעו לכם, אם האדם יבין מה זה עבירה, הוא יתרחק ממנה כי אם תחווה קשת.